בשבע שנים האחרונות, אשתי אמרה לי שהנחירות שלי הולכות ומחמירות. במשך שנים, התנערנו מכך. היו ימים טובים יותר וטובים פחות. אבל בשנה האחרונה, הנחירות שלי ידדו בכל הבית. הילדים אמרו לי שהם יכולים לשמוע אותי דרך קירות חדר השינה שלהם. ובימים מסוימים, אשתי נאלצה לקום באמצע הלילה ולישון בחדר אחר. בימים אחרים, היא הייתה דוחפת אותי, מנערת אותי, מגרדת בראשי. לפעמים זה עבד מספיק זמן כדי שהיא תירדם שוב. התחלתי להתעורר מותש, והתפקוד שלי לאורך היום התחיל להדיג אותי. פעילות גופנית לא באה בחשבון, משום שהייתי מגיע לסוף היום בלי אנרגיה. ניסיתי מוצרים אחרים, כמו קריות נגד נחירות ורצועות אף, אבל הם לא עבדו בשבילי. יום אחד, כשהייתי באינסטגרם, נתקלתי במוצר הפה של וייטל סליפ לנחירות. ראיתי שזה מיוצר בארצות הברית, וזה נתן לי ביטחון בקנייה. הפתרון שלהם הפיך בי תקווה לבעיה שלי. הזמנתי את וייטל סליפ מהאתר שלהם, ותוך כמה ימים קיבלתי אותו. הוצאתי אותו מהאריזה, חיממתי אותו במים חמים והצבתי אותו לשיניים. זה היה זה. אני משתמש בוייטל סליפ בארבעת החודשים האחרונים בהצלחה רבה. אשתי מאושרת, אני נושם טוב יותר, ואני כבר לא נוחר. אלא אם כן אני תופס תנומה בשבת על הספה, והוייטל סליפ שלי נמצא למעלה. אני מתעורר עכשיו ומרגיש אנרגטי, ואפילו קם לפני שהשעון מעורר מצלצל. אני אסיר תודה שמצאתי את וייטל סליפ. שמי גיל, אני גר בטמפה, פלורידה. אני משתמש אמיתי בוייטל סליפ וקריין. לישון טוב בלילה זה מאוד חשוב לי ולקריירה שלי. תודה לכם וייטל סליפ על יצירת המוצר הנפלא הזה.